אתם יודעים מה ההבדל בין באר לבר? שאבותינו שלחו להביא מהבאר אישה. כי בבאר יש א', יש את הקדוש ברוך הוא, אלוקים בבאר. כי בבאר יש מים, יש תורה, ושם רואים איך אישה מתכופפת, כמו פורצה או כמו צנועה. ומהבאר, ממקום של מים, ממקום שיש בו א', אלוקים, מביאים אישה לחיים, כדי לחיות איתה עד 120. אבל בבר, בבר אין א', יש את ב' ור'. בבר, אין תורה, אין מים, אבל יש אלכוהול. והיום הגברים של היום, משם מביאים אישה. בגלל זה אחרי 5 דקות מתגרשים. תביעות, מזונות, מכות, הכפשות, גידות. כי אבותינו היום מביאים מהבאר. היום הגברים הולכים להביא אישה מהבר, במקום שאין בו אלוקה. לכן ככה אנחנו נראים. דור של מסטולים, משוגעים, סוטים, שתיינים, חולניים, פגועים, תת-אנושיים. איבדנו בושה בחיים. ושמאבדים בושה, מאבדים כבוד. אנחנו פה היום נפגשנו לרפואת אישה חולה, שזה שיעור ראשון מתוך 4 שיעורים שאברהם קרדי הצדיק, המתוק, האוהב תורה, ואח שלו אלעזר, שעשו את זה בשביל האישה הזאת שתתרפא. אומרת הגמרא בראש השנה, איך מרפאים חולי? איך משנים גזר דינו של האדם? שמשנים מעשים של אחרים. אתה רוצה שאני אעזור לך? תעזור לאחרים. היום הם עזרו לגברת הזאת. איך הם עזרו לה? שנזכה את הרבים, נעזור לאחרים. שאולי פה, אם נשתנה, גם המצב שלה ישתנה. כי כל האנשים החולים, כל האנשים המתים בתאונות דרכים, כל הצרות שיש בעם ישראל, כל המחלות, כל המוות, כל התמותה, כל החיילים מתים, כל התאונות דרכים, הכל, כי עם ישראל איבד את הבושה שלו. הוא הולך בעירום, בחוסר צניעות. לשתות, להתמסטל, להתבייש. ובגלל זה, בגלל הבושה, בגלל שאת לא מכוסה, אנחנו מכסים אנשים כל יום בחול. כי אנחנו מתלהגים כמו חול. וכל מי שמתנהג כמו חול מביא חול על ישראל. וכל מי שלא מכסה את עצמו ולא מתבייש, הוא בסוף מכסה אחרים. הוא יושב בוכה על הרצפה. אנחנו רואים את זה בפועל. ככל שהשנים עוברות ומאבדים בושה וצניעות וקדושה וטהרה ומאבדים, ככה יותר אנשים מאבדים, וככה הרבה יותר מתאבדים, וככה הרבה יותר נאבדים, כי איבדנו בושה בחיים. אני ברוך השם לא מפחד מאף אחד. אני לא מפחד לא מירון ולא מאיפרון. גם לא מאווירון. אני מפחד ממי שמחזיק את האווירון. הקדוש ברוך הוא, שהולך לטפל בכל אחד ואחד, שיחטיא את העם שלו. בכל הזמרים האלה שירקידו את העם שלנו, גרמו לבנות שלנו, להיות מבוישות. בושה וחרפה את מי מעריצים היום? את השטן ולא את הקדוש ברוך הוא. את המחטיאים ולא את המקדשים. את המשבשים ולא את המיישרים. דור של מסכנים, של אומללים. ומי ששגיע אותנו, זה אלה שהרוב מעריצים. שאנחנו מעריצים אותם. טמטמו אותם.